בן אדם עם בגדים לבנים, להתרחק מהמקום, זה שטח פרטי, לא להסתובב שם. איך נכנסת לשם, הלו? מה אתה עושה שם? איך נכנסת לפה? דיילתי. אה? דיילתי. איך התיילת? זה שטח פרטי, צא משם. צא מפה אני אומר לך. עכשיו אני אסמין משטרה, לא לאט לאט, אני אומר לך, צא מפה. צא מפה אני אומר לך. אני לא צריך לשמוע, אני אומר לך, צא מפה, אתה בשטח פרטי. אני נותן לך כמה דקות, אני מזמין משטרה.